בגבעת בריאה. לא, לא, לא. במחקרים למיניהם, לספר על תולדות המחקר לפני שנכנסים לעצם המחקר, אז תולדות המסלול. לפני כ-10 שנים, באופן אישי, המעורבות האישית שלי פה, לפני כ-10 שנים נערך מחקר על ידי יגאל טפר, שאני עובד איתו כבר כ-25 שנים, על מערכת הקשר בעזרת ימי דואר של ההגנה והחלמה. ובעקבות המחקר הזה, אני באופן אישי לא ידעתי, אבל הגענו לשובח פה בגבעת ברנר. מצאנו פנינה מבחינת, אמנם זה היה מוזנח, מלא קוצים, בצורה לא רגילה, אבל זה היה מין פנינה כזאת שאמרנו חייבים לשמר את הדבר הזה, חייבים לעשות עם זה משהו. ניסינו איכשהו לדבר על לב אנשים פה בסביבה. הקיבוץ לא רצה בדיוק, היה במצב קשה אז כנראה, לא רצה בדיוק להשקיע בזה. אני באופן אישי ניסיתי להגיע לראש המועצה, נדחיתי 4 פעמים, הפסקתי עם זה. שלחתי מייל למועצה לשימור אתרים, הם לא הגיבו. היית שולח להם יונה. לא הייתה. ובסופו של דבר החלטנו איכשהו להביא את זה לתודעה. אז אני עשיתי פה טיול לחברים מפורום מטיילים באג'נדה. למעשה עשינו 2 טיולים. לא אגיד שבאו הרבה אנשים, אבל כל הכוונה הייתה להוציא את השובח הזה לאור, אולי יתחילו להתעניין בעניין הזה. וכדי להגיע לשובח, חשבתי אז שאני לא יכול להביא אנשים לגבעת ברנר להראות להם רק את השובח, אז ליקטתי כל מיני ידיעות פה על מבנים מרכזיים בקיבוץ, בייחוד של הימים ההם, בניתי איזשהו מסלול, ומסלול שהוביל בסופו של דבר לשובח, ואחר כך לבית הקברות, שם הסתיים הטיול. זאת אומרת, הטיול הזה יצא בפעם הראשונה בשנת 2008. אני כמעט וחוזר עליו, יש קצת שינויים, ויש לי תוספת רצינית בדמותו של ראובן שדה, שיקח חלק בהדרכה. אין להשוות את גודל הקהל שהיה אז לקהל הזה. משם יכולתי לספור על 2 ידיים את מספר המשתתפים, פה 2 ידיים, 2 רגליים ועוד כמה. גם האיכות אני לא בטוח, אבל בסדר. אז זהו, זה תולדות המחקר. אני מנסה לשחזר פשוט את הטיול ההוא. סליחה, אתה יכול להציג את עצמך? כן, שמי אבישי, מי שלא מכיר, אבישי בלומקרנץ. אני תושב כפר גיפטון שהוא פה שכן. זהו. יש אנשים שכבר טיילו איתי פה כמה וכמה פעמים, הם מכירים, חשבתי שכולם כבר. וזה, העיסוק הזה הוא תחביב שלך? תחביב לגמרי. נחזור לעיקר, אז טיול בגבעת ברנר. אנחנו נמצאים פה כרגע ליד הבית הגדול. הבית, כשהקימו את גבעת ברנר, זה היה... הבית הזה הוקם כבית ביטחון, שימש לעוד כמה דברים, אבל זה היה הבית המרכזי שסביבו נבנה בעצם הקיבוץ אחר כך. התפיסה הזאת של בית ביטחון הייתה באותם ימים, לפי דעתי, בכל היישובים, גם בגיפטון ששוכנת פה למטה ונוסדה 5 שנים אחרי גבעת ברנר, במרכז הכפר, יש לנו בית ציבורי. שנבנה גם כן כבית ביטחון, אמנם לא קראנו לו אף פעם בית ביטחון, אבל זה היה הבית הציבורי, קצת יותר גבוה מבתים אחרים, יש לו איזה מגדל כזה, שהיה עליו פרוג'קטור בזמנו, וזה היה מין מקום שאם יש איזו התקפה של ערבים וצריך לכנס את התושבים שם, זה היה מקום שאפשר היה לכנס את התושבים ולהגן על הנפש בצורה יותר מרוכזת. גבעת ברנר
נחזור לגבעת ברנר. גבעת ברנר בעצם לא נוסדה על הגבעה הזאת, היא נוסדה הרבה יותר למטה. אנחנו נראה בהמשך הטיול איפה היה היישוב המקורי. מה שמעניין עם גבעת ברנר, שהיא עלתה על הקרקע בניגוד לדעת המוסדות המיישבים. מחלקת היישבות של הסוכנות התנגדה לתת לגבעת ברנר את המקום הזה. הסיפור הוא שקיבוץ גבעת ברנר הייתה קבוצה, למעשה האוכלוסייה שהרכיבה את הקיבוץ בתחילתו מורכבת מכמה קבוצות. היה קיבוץ, קבוצה ליטאית שישבה ברחובות. הרגישו כקיבוץ, אבל הם עבדו בעבודה שכירה אצל כל מיני נותני עבודה ברחובות. אחר כך אני אקריא איזשהו, אצטט איזה קטע מיומן, אז תבינו במה מדובר. קבוצה שנייה ישבה בנס ציונה, עבדה עבודה שכירה בנס ציונה. נוספה אליהם קבוצת בולים מחדרה, קבוצה חדרתית גם כן הגיעה לפה. הייתה פה קבוצה שבאה מגרמניה, של עולים מגרמניה בשם חירות, ולמעשה הם הרכיבו את ההרכב הראשון של התושבים פה. עכשיו, החבר'ה של גבעת ברנר ישבו ברחובות, חיכו שיתנו להם מסגרת להתיישבות, מסגרת קרקע, ולא נמצא. ואז יום אחד, אנחנו מדברים על שנת 1928, יום אחד התברר שבאדמות זרנוגה זה הכפר הערבי שיושב צפון מזרח אלינו, צפון מערב אלינו, סליחה. ישנו? הוא יחזור, כמו שאומר יונה. בקיצור, האדמות כולם היו פה של זרנוגה, קרן קיימת רכשה חלק על ידי נרכש על ידי פרדסני רחובות. בקיצור, התברר שיש פה 200 דונם בסביבה הקרובה שהיו מיועדים להקמת משתלה על ידי הקרן הקיימת, והתוכנית הזאת בוטלה, ועומדים 200 דונם, צריך רק לקנות אותם, לגמור את התשלום. אנשי גבעת ברנר, אנשי הקבוצה הליטאית וקרני, שאנחנו נחזור אליו עוד מעט בפרוטר מפורט, שהצטרף אליהם, היה פעיל מאוד בכל המגעים עם המוסדות, הכל. הרבה עבודה הוא עשה פה. החליטו... זאת אומרת, לתשו את עיניהם ל-200 דונם האלה. ורני אפילו, הקבוצה שמעה שיש 200 דונם, רוצים לשים עליהם את היד, ופחות או יותר במרץ של שנת 28, עם נציג של הקיבוץ המאוחד, הם החליטו, כמו תרשיש, הם החליטו באספה לעלות להתיישבות. המחלקת ההתיישבות של הסוכנות ידעה את הקרקע, הם לא רצו לעלות לשם קיבוץ, הם ידעו את הקרקע לאנשים שיקבלו שם חלקות של 4-5 דונם, מין משקי עזר כאלה, אבל אנשי גבעת ברנר לא ויתרו וקבעו עובדות בשטח. בסביבות במרץ, בסביבות פורים של שנת 1928, חיל החלוץ שלהם עלה להתיישב במה שנקרא אז גבעת האבנים, יותר למטה, אנחנו נראה, כמו שאמרתי, נראה את זה יותר מאוחר.
בפסח, שהיה כחודש אחרי העלייה לשטח, הם כבר חגגו ליל הסדר בנקודה החדשה. מה זה חגגו? ישבו פה 5-6 אנשים מתוך הקבוצה, והחברים שלהם, אחרי שחגגו את הסדר ברחובות, הצטרפו אליהם ועשו פה חגיגות עד אור הבוקר, וזהו. יותר מאוחר, 3 חודשים יותר מאוחר, התברר שיש עוד 1,000 דונם למכירה פה בסביבה, וזה המשבצת הזאת שאנחנו יושבים עליה. שוב, סירני נכנס לפעולה, הוא אפילו שכנע את חנקין להתערב בקנייה של ה-1,000 דונם האלה. אני מאמין שרובן עוד ידבר על זה, אבל אם לא, אז תקשיבו לי. היה חסר כסף, ואז סירני גייס כספים משפחתיים מאיטליה, והתרמה של יהדות איטליה, וקנו את ה-1,000 דונם. אחרי שקנו את ה-1,000 דונם, השתנה לגמרי המצב, והיישוב התחיל לזחול למעלה, לכיוון הזה. אנחנו בהמשך הטיול נסתובב ונראה פה כמה דברים שנבנו ממש בשנים הראשונות של הקיבוץ. אחד מהם זה הבית הזה. כמו שאמרתי, זה נבנה כבית ביטחון, אבל הוא מילא עוד כל מיני תפקידים. חלקו היה למגורים, הייתה פה מזכירות, היה פה מרפאה. בקיצור, בית בין שתי קומות, הוא נראה קצת אחרת. המרפסת הזאת זה משהו חדש. סידום בינלאומי. והמודרני בגלל. כן, המרפסת זה קצת חדש, כמו שהיא נראית. בנטפיר אני אשגע מה פתאום יש שם. יש הרבה יישובים מהתקופה ההיא של לפני הקמת המדינה, תמציא בית ביטחון מאוד דומה לדבר הזה. יותר מאוחר, הפכו את הבניין הזה, הוסיפו לו, וזה נדבר עוד מעט, הוסיפו לו את העולם המופעים הזה פה, שאנחנו רואים מצד ימין, ונתנו על שם, קראו לכל הקומפלקס הזה על שם סירני, בית סירני. כיום יש פה ספרייה, ויש פה בצד ימין, איפה שהחלון זכוכית הגדול, יש שם מין חדר זיכרון לכל אנשי גבעת ברנר שהלכו לעולמם. יש שם תיקייה, לכל אחד יש תיק, ומאוד נחמד. אם לא היינו בהרכב כזה גדול, היינו נכנסים, אבל בהזדמנות, תבואו, זה פתוח, אפשר להיכנס, אפשר לבקר. אפשר להגיד שזה קיבוץ, זה לוקס כזה, בלי הרבה קשיים, אגב המולש... לגמרי לא. זה הקיבוץ הכי גדול בעולם. היה בזמנו הקיבוץ הכי גדול באמת. כמה יש בו היום? מה? כמה חברים יש בו? היום אני לא יודע, אבל הוא הגיע למעלה מ-2,000 תושבים. יגור נען, לא? זה שלישייה, יגור נען וגבעת ברנר. גבעת ברנר היה בזמנו. יגור אפקים. היום כמו אגן מיכאל הוא הכי גדול. הוא עבר את כולם. טוב. רבותיי, אנחנו ממשיכים. אני רוצה שנקום קצת ונתחיל להסתובב פה בשטח ונראה כמה דברים. דבר ראשון, עוד לפני שקמים, תקעו רגע, תסתכלו, יש פה מגדל מים, המגדל המים הראשון שבנו בגבעת ברנר. המים שלו הגיעו מהבאר הראשונה שנמצאת בקצה היישוב במערב, יותר למטה, מתחת לגבעה, אנחנו נגיע אליה עוד מעט. מה שמעניין פה, יש פה סיפור קצת מעניין. א', על המגדל עצמו היה פעמון, שבפעמון הזה היו מודיעים, מדעיקים, חברים לאספות, להשכמה, לחגים, לכל דבר היו מחכים בפעמון. הגיעו למצב שלא ידעו מה הפירוש הצלצולים, רוב צלצולים, כל דבר צלצולים. המגדל הזה נבנה כמגדל הרבה יותר נמוך, משהו עכשיו רק 5 מטר. זה הספיק בהתחלה, אבל מהר מאוד התברר שזה לא מספיק, מבחינה בגרביטציה, המים לא הגיעו לכל מקום. הביאו אותו
הוסיפו לו עוד איזה 5 מטר, אני יודע כמה, והגיע לגובה הזה. מתי זה קרה? זה קרה כשהתחילו להתפתח, לבנות בכיוון צפון פה. בנו את בית הספר בכיוון הזה, אנחנו מגיע לשם עוד מעט. והיו צריכים, מים לא הגיעו מפה לבית הספר, הגביעו את המגדל, ואז היו מגיעים מים לכיוון בית הספר, רק כשהמגדל היה מלא, ועדיין לא הספיק. מצאו לזה פתרון, אנחנו נראה את הפתרון עוד מעט. אז זה המגדל המים הראשון, שקיבל מים מהבאר הראשונה למטה. עכשיו אנחנו נעשה כמה צעדים לצד הזה. אנחנו נמצאים פה בעורף של חדר האוכל, זה חדר האוכל נקרא לו החדש, או לא חדש, הוא כבר כמעט מתפקד רק בחלקו, נכון מנחם? הוא משנת 61. כן, משנת 61 נחנך, אבל כן. היום, כן. ברגע שהייתה הפרטה, חדר האוכל מורכב משני חלקים, דרומי וצפוני. ברגע שהייתה הפרטה, החלק הדרומי עבר לילדים, והיום הילדים גם לא אוכלים פה, אוכלים בבתי הילדים, והחלק הזה הוא הקרוב פה. עדיין פעיל. משמש פעיל, כל אחד יבוא לאכול. הבנתי שאשתך ניהלה את חדר האוכל תקופה. עזוב אשתי עכשיו, זה לא משפחה. אני רק אציג את הדובר. הדובר הוא מנחם, פורטנוי, למי שלא מכיר. שאני בילדותי הכרתי אותו בגיפטון כאחד הילדים, כמה שנים צעיר ממני. אבל איש גיפטון גם כן, שעבר בבגרותו להתגורר בגבעת ברנר. שם נקשפך קיבוצניק. לא, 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 לא. ומה זה חשוב, קיבוצניקים, כולם עוכרי ישראל, תעזוב, דל. זה ממש לא. הוא התחיל. לא פעם הוא עומד לידך, יונה. בדיוק, הוא משהו קלט. עכשיו תבינו את האינטרס שלו לצעוק על מי שעומד בגבעת. לא, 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 שם, חברים, רק שנייה. יש שבילים ללכת, אם נלך במקום לא, אפשר לדרוך על הדשא. תשמרו, יש פה צוות נוי שעובד מאוד קשה. אני אומר לכם. יש כאן צוות נוי שעובד מאוד קשה, לשמור על הכל, זה קיבוץ גדול. לא, גם אנשים וגם שטחי דשא. אם אי אפשר הולכים על הדשא, אם לא הולכים רק על השבילים, בדרכים. כאן אי אפשר. מה? כאן אי אפשר. זה כאן שביל החתולים פה, עושים חגיגה מהחדר אוכל. יאללה, ספיד דשא. רבותיי, אז מכיוון שאנחנו פה ליד החדר אוכל החדש, נחנך בשנת 61, אז נדבר פה בתחנה הזאת על חדר האוכל, על גלגוליו של חדר האוכל, ואחר כך ראובן יוסיף עוד איזה סיפור מעניין בקשר לחדר האוכל, לא זה הקודם. אז גבעת ברנר, דרך אגב, בגבעת ברנר, אני לא יודע איך היום, אבל בזמנו קראו לזה חדר אכילה או בית האכילה, לא האוכל. כי אוכל לא היה, אבל היו באים לאכול. בשנים הראשונות באמת לא היה להם אוכל, לפי הסיפורים לא היה להם אוכל. אז בזמנו הם בנו איזשהו צריף, כנראה בנקודה הישנה על גבעת האבנים. זה צריף קטן שהיה חדר אוכל, חדר האכילה, והוא היה שימש גם לתרבות, ויום אחד הופיע שם גם פסנתר, וכשהיה צריך להימלט מפגעי מזג אוויר, רוב החברים גרו באוהלים באותה תקופה, שעפו אוהלים והיה צריך להימלט מהגשם, אז הם הולכים לחדר האוכל הזה. סיסו ושמחו. אחרי שנים מועטות התברר שבתל אביב יש איזשהו צריף משומש במצב טוב אולי, גדול יותר, שראוי היה לקנות אותו ולהעמיד פה חדר אוכל רציני יותר. הקיבוץ גדל בכמה שנים האלה, וגם החדר ההוא, הצריף הקטן לא הספיק, נוספו ילדים, נוספו חברים. קנו את הצריף בתל אביב, והייתה תקופה שחברים היו נוסעים לתל אביב לפרק את הצריף, הביאו אותו מפורק לפה והרכיבו אותו, תכף ננסה לזהות איפה. הסיפור היפה, לפחות בעיניי, שהחברות היו נוסעות בשלב של הזה, בשלב הפירוק של הצריף הישן, חברות היו נוסעות עם הנגרים, עם כל זה, לתל אביב, והיו יושבות על שפת הים בתל אביב עם פטישים ומנקות את הבלטות, פרקו גם את הריצוף של הצריף וניקו את הטיט מהבלטות והביאו את הבלטות המשומשות גם כן לתל אביב. בקיצור, הצריף, לא הצלחנו למצוא מישהו שיראה לי פה עמד הצריף, לא חיפשנו גם יותר מדי, אבל לפי סיפור שהצריף היה כשבנו את החדר האוכל החדש,
הלכת, חפרו בו מאוד קרוב לצריף הישן והייתה סכנת התמוטטות, והם צריכים לעשות לו פעולות מנע שלא התמוטט הצריף, אז מסתבר שזה היה פחות או יותר במקום הזה. חוץ מזה ראינו גם בתמונה, תמונה איזה טצה מהימים הראשונים של גבעת פרנר, שאפשר לזהות את בית סירני, את מגדל המים, עוד בתים. והתמונה כאילו באה לצפון, מעבר למגדל המים, יש איזשהו צריף ארוך מאוד, אפור. זה כנראה הצריף בדרך אוכל הישן. מסתבר שהוא עמד פה על הדשא הזה. אם הוא היה ככה או ככה או ככה, אנחנו לא יודעים, אבל הוא היה פה. אני אעביר עכשיו את... רגע, לפני שאני אדבר על זה, אני בכל זאת אדבר כמה מילים על החדר אוכל החדש, בזה נסכם ונסכם את נושא החדר אוכל. אז חדר האכילה. פחות או יותר בשנת 55 התחילה הבנייה של החדר אוכל הזה. הצריף, א', הוא היה כבר לא הספיק מבחינת הגודל, ב', הוא היה יד שנייה במצב טוב, אולי יד שלישית במצב טוב, אבל במשך השנים הוא גם היה די רעוע, והוחלט לבנות חדר אוכל אחר. האדריכל שתכנן חדר אוכל נקרא רוברט בנט. אני חושב שאין קשר, לפי מה שאני יודע אין קשר. הוא לקח לו איזה שנה תכנון, ב-56 התחילה הבנייה. כמו שאמרתי, היה פה, א', היה פה המקלחת הציבורית, והשירותים הציבוריים היה בדיוק בשטח של הצריף הזה, של החדר אוכל הזה, היה צריך לפנות אותם, היה צריך לחזק, לעשות פה איזה פעולות כדי שלא יתמוטט החדר אוכל הישן, ששימש עדיין. זהו, יש פה רק, אם אתם מעוניינים, התקציב היה 200,000 לירות שנגשו לבנייה, זה הסתיים ב-900 מיליון לירות. 500%. מה? 450%. באחוזים? חשבו, זה בסדר. זה תמיד כך בקיבוצים. לא, זה בסדר. קיצור, ב-1960 נגמרה הבנייה, וה-60-61 נחנך החדר אוכל הזה. ואני מעביר את רשות הדיבור לרובן, שיספר לנו משהו שקשור לחדר אוכל הישן. תודה, תגידו אם אני עכשיו משדר, שומעים? כן. אוקיי, שלום לכולם, אני באמת רובן, רובן שדה. לא שומעים, עכשיו לא. רובן שדה, ואני... לזוז קצת? לא, אומרת, תכבה את המקלט הזה. סגרתי אותו, סגור. אז אולי תפתח. זה פתוח. לא שומעים? שומעים. אבל אני מדבר בקול רם. שלום לכולם, שמי רובן שדה, ואבישי ואני מדריכים לא אחת בארגון הנפלא הזה שנקרא עמיתים לטיולים. אני רואה פה הרבה פנים חדשות, אז ישנו פה עמית שהוא המארגן, עמית הררת, הוא ייתן על זה איזה מילה אחר כך. כולנו מודים לו על באמת העלילות והנפלאות שהוא עושה, מביא טיולים באמת בצי מגדר הרגיל, לא נדבר על שלנו. יש המון מדריכים שעושים את הדברים, הכל בהתנדבות, כמעט בכל רחבי הארץ, ובאמת מקיימים את מטרת הארגון לחזק את אהבת הארץ, את ידיעת הארץ, את הקשר שלנו להיסטוריה של הארץ ולארץ עצמה. ועכשיו לעצם העניין. אני כרגע אביא רק סיפור, ולא אכנס לעצם העניין של ההיסטוריה הפרופר של המקום, ובוודאי לא של חדר האוכל. אלא שיתרה המקרה, אני לא יודע אם הוא בדיוק יתרה, אבל ככל הנראה בגלל העוצמה והגודש לקיבוץ כבר אז, מטבע הדברים כבר בשנות ה-30 הוא משך תשומת לב. ואם אתם רוצים לדעת, אז הסרט המדבר הראשון בארץ ישראל הוסרט כאן, בדיוק בחדר האוכל הישן שהיה כאן, שכרגע כבר לא קיים. הסרט הזה היה סרט ציוני ששירת מטרות, נקרא להם תעמולה ציוניות, כדי לעודד את יהודי חוץ לארץ, ובעיקר את יהודי גרמניה, לעזוב את גרמניה שכבר הייתה
היהודים הלכו על קוצים שם, שנת 35, כן, זה כבר מצב די גרוע, לעודד אותם בכמויות לעזוב ולעלות לארץ. הסרט הזה נקרא לחיים חדשים, והוא יצא אל המסכים, אל האקרנים, הוא יצא, לא שומעים? מטושטש. מה? לחיים חדשים. רובן, שומעים מטושטש, מעדיפים שתחליף. להחליף. אתה יכול להוריד את זה? אולי בגלל זה. אנחנו מדברים על הסרט שנקרא לחיים חדשים. הסרט הזה הופק על ידי מרגוט קלאוזנר בשם ההסתדרות הציונית, והוא נועד, כמו שאמרתי, להסתובב בעולם ולדחוף יהודים ולעודד אותם לעלות לארץ. הקטע שאותנו מעניין כאן הוא שהסרט הזה נותן לנו כמה קצות חוט של דמויות, לאו דווקא רק בתוך הסרט, גם אלה שקשורות בו, שילכו איתנו כאן היום. למשל, אם את הסיום שלנו נעשה בעזרת השם בסוף המסלול בבית הקברות, נפגוש שם את מפקדו הראשון של הפלמ"ח, את יצחק שדה, נפגוש אותו ממש, אני מקווה שלא ממש, אבל נראה את קברו, כן? נפגוש אותו כדמות שם. וכבר העניין הזה של האנשים שעומדים מאחורי הסרט מזכיר את המפגש הזה שיהיה עם יצחק שדה. באיזה מובן? במובן קצת דרשני, אבל נאמר אותו רק ברגע וניכנס לעצם העניין. כולכם מכירים. רגע, יש לך פה ניתוקי קשר רבים, תנסה את המיקרופון. אז תעזוב את המיקרופון, הקול שלך מספיק טוב. עזוב את המיקרופון, דבר בקול רם, זה הכל. טוב, עכשיו זה טוב? כן. גם לך כראוי? טוב. אוקיי. תשים את זה על הראש. אוקיי, חברים. באיזה מובן זה קשור? זה קשור במובן זה שמי שלקח על עצמו, מי שהזמינו אצלו את העבודה של הלחנת הסרט, והלחנים האלה הם חלק מהפנתיאון הלאומי של הזמר העברי היום, הוא לא פחות מאשר דניאל סמבורסקי, שגם עליו אומר מילה. ודניאל סמבורסקי, בלי קשר לסרט, הוא המלחין של זמר הפלוגות. הסרט עצמו הוא סרט ב-34 ויצא לאקרנים ב-35, ב-38 הוא כותב את זמר לפלוגות עם אותו חבר שישב איתו והכין את התמליל, את השיר, גם במקרה הראשון לפס הכל, וזהו נתן אלתרמן. דיינו, צמד הזה שוב כצמד שמשתף פעולה בתל אביב, מוצאים את זמר הפלוגות. זמר הפלוגות עוסק בעצם בפושים. פושים זה לא פושעים, אלא זה ראשי תיבות של פלוגות שדה. נכון? ומי היה זה שיזם את הרעיון של פלוגות שדה? אותו יצחק שדה. הוא האקטיביסט הראשון בתורת הלחימה הארץ ישראלית, הקים את הנודדת, היה מפקדי הגנה ראשונים וכדומה. לא ניכנס, זה לא המקום להיכנס לעניין הזה. ובכן, אותו דניאל סמבורסקי הוא המלחין של הסרט, שהזמינה אצלו השכנה שלו שגרה ממולו בסדרות רוטשילד, והיא מרגוט קלאוזנר, אותה מרגוט קלאוזנר שהזכרנו. ואז דניאל סמבורסקי כותב שיר שאנחנו מכירים אותו היום כשיר העמק. בעם נוכל להגיע. כן, שיר העמק, שמחבר המילים, המשורר, הוא כמובן אלתרמן, שהוא ייתכן שאפשר להגדיר אותו גדול מהמשוררים בישראל, למרות שרשמית אף פעם לא קראו לו כך, אבל כנראה שהוא ראוי לשם הזה. ואלתרמן בשיר הזה מתאר כמובן סצנה שרואים אותה בתוך הסרט, והסצנה הזאת עוסקת בחיי החלוצים בעמק ישראל. אבל איפה בחרו להסריט את הסרט? עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה עצמה. את הסרט בעצם מסריטים בתוך חדר האוכל של גבעת ברנר, בסצנה שבה החברים כולם, ואתם תכף תוכלו לראות את זה, אם אתם, אני אפנה אתכם לאתר, כי העלו את זה לא מזמן, נמצאים בתוך חדר האוכל, ודניאל סמבורסקי, שלא רק היה מלחין מאוד פורה ונתן תרומה מאוד רצינית לזמר העברי, הוא גם אבי השירה בציבור הארץ ישראלי. למשל, הוא קצת קדם לו. ואז הוא למשל במשך כמה עשרות שנים הייתה לו חבורת זמר שהוא לימד אותה לשיר בציבור בתל אביב, ולא פחות מאשר בית ברנר. לא גבעת ברנר, בית ברנר, אבל בכל אופן יש קשר לעניין הזה. ובכן, דניאל סמבורסקי מלחין ואלתרמן כותב, וכל זה מוסרט בתור חדר האוכל כאן, כאשר יושב דניאל סמבורסקי אל הפסנתר שישנו כבר אז ב-35 או שהובא על ידי
המפיקה לחדר האוכל של ברנר, ורואים את החברים לומדים לשיר את השיר הזה. בין החברים יושב, והוא נראה כאין הכוכב של הקטע הזה, של האפיזודה הזאת, דווקא אדם שהוא לא ממש מאנשי גבעת ברנר, אם כי יש פרק מחייו שחלף כאן. אבישי לא הזכיר את זה, אנחנו כקבוצה, גם אבישי השתתף אז, היינו בנען. הקבוצה של הצעירים, שקראו להם אז הנוער, כי הם היו בני 18-19, קבוצת הנוער שישבה ברחובות גם היא, והגיעה בסופו של דבר לנען, עברה דרך גבעת ברנר. ומתוכם, הגיבור שנבחר לשבת ולשיר ולהיות הסולו בשירה הזאת, הוא לא פחות מאשר מי שתוך זמן קצר יהיה אלוף בצהל. ולפני זה יהיה מחט של חטיבה שתיקרא על שמו בצפון. מי זה? משה קרמלי. משה קרמל, חטיבת קרמלי. התפתה מגולן. והוא הגיבור, אז הוא בן 24, רואים אותו כאן בסצנה שר וגם מתגלח ושר, והוא נכנס להיסטוריה גם במובן הזה. הסרט הזה, לא רק שהוא היה הסרט הראשון ויצא מיד לגרמניה כדי לעודד את היהודים לבוא לפה, אלא הוא קשור גם לסיפור מעניין בפני עצמו נוסף, שאומנם לא ממש קשור לגבעת ברנר, אבל קשור לסרט. מסתבר שמאחורי היוזמה של ההסתדרות הציונית לייצר את הסרט, במידה מסוימת ולא קטנה, קשור השלטון הנאצי בגרמניה, שהוא כבר מבוסס בשנות ה-30, חזק בתוך עמדות השלטון, וישנו גרמני, חוץ מאדולף אייכמן, שכבר אז עוסק בעניינים היהודיים, הבוס שלו נקרא פון מילדנשטיין, ופון מילדנשטיין הוא קצין בכיר ב-SS, והוא ראש המחלקה היהודית ב-SD של הנאצים. עכשיו בגרמניה ראש האגודה היהודית, או ראש ההסתדרות הציונית שמה, נקרא טוכלר. וטוכלר זה מחפש דרך איך לעודד את היהודים לצאת מגרמניה, כי גם לא ברור שהמצב ילך ורע. והוא נכנס ללא הערי והולך לדבר עם השלטון הנאצי שיעזרו לו. מדוע? כי בתקופה היא עדיין התפיסה הייתה נגרש את היהודים מפה. יהיה לנו יודן ריין, אנחנו נהיה נקיים יהודים. ולכן הוא יכול לשתף פעולה איתו. ואז אומר לו הגרמני, אני צריך לנסוע לפלסטינה. אני רוצה לראות בעצמי ואז אני אוכל ליצור פה תעמולה על בסיס אמת. הוא מגיע לפה עם אשתו. ועם אשתו וטוכלר, אשתו של טוכלר וטוכלר, הם מסיירים כאן ב-33-34 וחוזרים לגרמניה. זה הביא ליצירת הסרט וכנראה גם למימון חלקי של העניין הזה. הסרט הזה חזר לגרמניה להאיץ את היהודים לעלות לפה. סיפור בתוך סיפור, העניין עם טוכלר מסתבך יותר. טוכלר קודם כל מוכר למי שעוסק פה בפיננסים, הוא עסק פעם בפיננסים. נכון, בית ההשקעות הכי גדול והכי פרטי, הכי גדול בתל אביב וותיק, היה מוריץ את טוכלר, שני יקים שעלו לארץ, וזה אותו טוכלר שאנחנו מדברים ב-1935, הוא עולה לארץ עם אשתו ומקים את הבית הזה. לימים, הוא עריך ימים, והוא מת רק בשנות ה-70, לימים כשמת, ועל כך יש סרט נוסף שעשה הנכד שלו, שנקרא אדירה, אולי ראיתם את זה בערוץ 8, הילדים נכנסו, הנכדים עם האמא, נכנסו אל הבית, שבית יקי טיפוסי, זה אותו בית שהם ישבו בו כל ימי חייהם, מאז שהם עלו לארץ, הסקנים, והם רואים המון המון בלגן, והאימא, הבת שלהם, של טוכלרים, כן, אומרת, מה אני צריכה את כל הבלגן הזה? אני רוצה להתנתק מן העבר שלי, וזורק את הכל דרך המרפסת למטה. אבל הנכד לא מוותר, ואז הפואנטה, הוא מוצא בפנים ערימות של מסמכים משפחתיים, ומסתבר שטוכלר ואותו נאצי, אותו קצין אס-אס, נשארו חברים, וגם אנשים שלהם, חברים בלב הנפש, לאורך עשרות השנים, גם תוך כדי מלחמת העולם השנייה והשואה, כאשר טוכלר כבר בארץ ישראל, וגם לאחריה, וטוכלר בתור יקם מצוי אף פעם לא התאקלם באמת בתל אביב. וכל קיץ לקח את אשתו ונסו להתארח אצל הקצין הנאצי. והם ראו את עצמם חברים, לא התייחסו, כך הוא טען טוכלר,
כשבררו את זה, אז הבת סיפרה מה אבא אמר לה. הוא אמר לה, אני לא מתייחס לרקע הכללי, בשבילי הוא בן אדם טוב. ומסתבר שאותו גרמני, אותו נאצי, היה שולח כל ערב ראש שנה איגרת ברכה לטוכלר בארץ. ונסיים את הפואנטה... מה השם של הגרמני עוד כאן? תחזור לשם של הגרמני. הגרמני זה פון מילדנשטיין. מה כן ידוע עליו ב... זה בסרט אדירה, תחפשו את זה, זה היה בערוץ 8 ואפשר למצוא את זה. ועכשיו נגיע רק לעניין של העלאה לאינטרנט. הייתה תעלומה, כשקוראים את השיר של אלתרמן, אם אתם זוכרים את הבעל נוחה, זה לא בעל נוחה, זה... בעל נוחה ליגע. כן, בעל נוחה ליגע, אז אנחנו רואים שיש שם פתאום בית ששונה מהאופי של שני הבתים האחרים. שני הבתים האחרים הם פסטורליים, עוסקים בעמק, בשקט שישנו בקיבוצים, בלילה וכדומה, אבל פתאום בא... סצנה נוראית שאנחנו כולנו כישראלים מצפים ויודעים אותה, שלפתע יש קול רעש, אלמות סוסים, פרסות סוסים, יריה, ומישהו שם נפל. עכשיו בסרט, בגרסה שהייתה עד לאחרונה באינטרנט, והוא נעלם מכיוון שהייתה שריפה במשרדים של מרגוט קלאוזנר, לא מצאו את המקור הרבה שנים. מה שמצאו מתוך מגרמניה היה סרט שמראה את השיר של אלתרמן עם שני, כשהם שרים בציבור כאן בתוך גבעת ברנר, רק עם שני בתים שהם אופוריים, שהם יפים, והם באמת יכולים לשמש את תעמולה ליהודים לבוא, לא מדברים על השורה. מישהו חתך, לכאורה מישהו חתך את הקטע שעוסק במישהו שם ירה ומישהו שם נפל, או לחילופין, זה בכלל עדיין לא היה בשיר המקורי. ובכלל על מי מתכוונים, מתפתח באתר שאבישי מכיר אותו היטב, פרש, ויכוח עצום בין יודעי דבר, האם זה שנפל הוא אלכסנדר זייד, יודעי דבר אחרים אמרו לא ייתכן, ב-38, אנחנו מדברים על 34-35, אחרים אמרו אוקיי, יש לנו מישהו מ-35, גם אותו הזכרנו במסלול מארז לאור הנר, ושמו רוזנפלד. אתם זוכרים את העלילה של הרציחות? הסמל משה רוזנפלד שישב בעין חרוד, דרך אגב הקיבוץ הזה הוא במובן הקיבוצי היה סוג של זרוע של הקיבוץ, אז קראו לזה ארצי, זה לא הקיבוץ הארצי של שומר הצי, אלא הקיבוץ המאוחד הארצי שנקרא עין חרוד, וכל הקיבוצים נקראו אז עין חרוד. אז גם הקיבוץ הזה שעוד היה זה קבוצת הקיבוץ המאוחד עין חרוד, זה השם הרשמי שלהם, אוקיי? אז גם זה קשור איכשהו. משה רוזנפלד ישב בנוטרות של עין חרוד, המפקד הנקודה, ונהרג מאז אל-דין אל-קסאם, הכנופיה שלו, שהוא יצא החוצה לקדם איזושהי פעולת שוט שלהם. השאלה הייתה האם זה באמת הוא שמוזכר, כי זה בין בית אלפא לבין נהלל, זה נשמע הגיוני שאנחנו עוסקים בעניין הזה, אלא שגם זה הסתבר שזה קצת מאוחר, הוא נרצח בנובמבר, והסרט כבר היה בגרמניה במאי, מאי 35, ולכן גם זה נפל. ואז פתאום, תראו איך חקר ההיסטוריה הולך, פתאום לפני כמה חודשים עלה לאינטרנט שוב הסרט הזה, והפעם כתוב עליו הסיפור השלם, מעט יעקב גרוס, שהוא חוקר סרטים ארץ ישראלים, ממשיך את דרכו של אביו שהיה במאי סרטים מאוד ידוע, תיעודיים בעיקר, ויעקב גרוס טוען, מספר, לא טוען אלא מספר, שפתאום מצא לפני 9 חודשים מהיום, זאת אומרת, זה ממש סיפור חדש, בארצות הברית, עותק נידח של הסרט לחיים חדשים. וכשהוא פתח אותו, ראה שוב את הסצנה כאן בגבעת ברנר. והפעם מסתבר ששרים 3 בתים. זאת אומרת, אלתרמן, שהוא כתב את השיר הזה, התכוון מלכתחילה להכניס בפנים את הכל, ואיזשהו יד אלמונית עורכת מטעמים ציוניים תעמולתיים, חתכה את כל הבית הזה שעוסק בנבח, שבארץ ישראל גם נהרגים לפעמים. כן? ובעצם בכך נסגר לנו הסיפור. תודה רבה. בהחלט, רק שרובן כדרכו מעריך, ואני מפחד שאני צריך לרוץ אחר כך בהמשך. עוד הלילה גדול. הלילה גדול, אין בעיה. אני גר קרוב, 5 דקות בהליכה מהירה. החדר אוכל, לפני זה חוב קטן למה שאמר רובן. אמר שלא הזכרתי את הקבוצה מנען. אז ככה, בגבעת ברנר כנראה לא מכירים את הסיפור הזה. בשום מקום, איפה שנברתי, לא מוזכרים אנשי נען בכלל. ונען זה טראומה שלא עברה להם עד היום, הקטע שגבעת ברנר העיפו אותם מכאן.
בקבוצת, לפי הסיפורים של רובן, אני מקווה שלא אתה המצאת אותם. שמה? שהקבוצה של הנוער עובד מנען התיישבה בטרנר, וגרמו להם לעוף מהר מאוד. הם לא הסתדרו, הם לא היו... סיפור ממוסד... אל תיכנס אליו עוד פעם. לא, לא. אבל רק הסיבה שאני לא הזכרתי... הסיבה שאני לא הזכרתי את זה, אני בניתי את הכל על מקורות מתוך קיבה ברנר. אין. הדחיקו את זה עד הסוף, לא מזכירים את זה בשום מקום. בינם זה טראומה אמיתית. אז זה אחד. דבר שני, לא סיפרתי על החדר אוכל, באו לבנות חדר אוכל. היה צריך לתכנן מטבח שיוציא 2,000 מנות בכל ארוחה. ולא היה כזה דבר בארץ, כזה סדר גודל. באותו זמן, גם אפיקים הלכו לבנות חדר אוכל, והם שלחו מישהו לארצות הברית ללמוד את, את העניין כנראה. ואני מעריך שהם נעזרו באותם תובנות של האיש מאפיקים. זה בקשר לחדר אוכל. אנחנו נפנה, עוד פעם, בגלל שאנחנו יושבים בצל, אז אנחנו לא בדיוק, לא התכוונתי מפה לדבר. אנחנו מדברים פה על בניין המזכירות שניצב פה, תפנו את הראש רק. בניין קומותיים, היום כתוב עליו מזכירות, אבל אם אנחנו נעבור אולי בצד השני, יש שם שלט הסבר. זה בניין המאפייה של גבעת ברנר. הרבה שנים בגבעת ברנר עפו את הלחם במקום. בהתחלה אפילו היו מוציאים לחם למכירה לרחובות, והסיפור הוא שהמאפייה הראשונה הוקמה במחנה למטה בגבעת האבנים. אנשים מברנר היו קמים ב-2 לפנות בוקר, מתחילים לאפות. בבוקר הייתה יוצאת עגלה, הגזבר הקיבוץ היה לוקח עגלה עם סוס או עם פרד, מעמיס בלחמים, הולך למכור אותם ברחובות, הוא עבר מבית לבית ומחר לחם. בפדיון הוא היה הולך לחנויות ברחובות וקונה אוכל כדי שיספיק להם פה לאותו יום, יהיה להם מה לאכול. אמרת לכם, אוכל לא היה, היה חדר אכילה אבל לא היה אוכל. זאת אומרת, אם הוא מחר מספיק לחם וקנה מספיק מצרכים, היה להם מה לאכול לאותו יום. ככה זה התנהל, היה להם תנור שהיה תנור בוץ כזה מחמרה, מין טבון כזה גדול, שם היו עופים את הלחם. השלב הבא, המאפייה התחילה למכור וראו שזה עסק שיכול להיות גם כלכלי, אז הם בנו בניין חדש למאפייה, וזה הבניין הזה. איפה שהראיתי לכם, המזכירות, זה היה פעם המאפייה, בהתחלה היה חד קומתי, אחרי כמה שנים הוסיפו לו קומה, הביאו תנור מעודפי הצבא הבריטי, ועפו פה לחמים, משהו. בשלב עוד יותר מאוחר, כבר בשנות ה-50, כנראה היה בעיות עם התנור, גבעת ברנר נסע עד קריית שמונה וקנו תנור יד שלישית, תנור שכבר בקריית שמונה הפסיק לעבוד אצל מישהו באיזה מאפייה, פסק, כנראה התקלקל, אבל לפני שהגיע לקריית שמונה, הוא 40 שנה היה במאפיית ברמן בירושלים. גבעת ברנר רכשו את התנור, הביאו אותו לפה, והוא עוד עבד קצת, עד שגם הוא חדל. אז זה המאפייה. באיזשהו שלב התחילו מאפיות לצוץ, מאפיות מודרניות יותר מסביב, ושיווק הלחם החוצה הפסיק. גבעת ברנר עברה לאפייה של לחמניות וחלות בלבד. לתצרוכת עצמית, כאשר את שאר המוצרים של המאפייה הם כבר קנו מבחוץ. וזהו, באיזשהו שלב, לא רואה פה את השנה, אבל הפסיקו לאפות בכלל. עכשיו, אחרי מלחמת העצמאות, הגיע לגבעת ברנר, אופה בשם בנימין שפירא, שהיה הרופא של רמת רחל לפני כן. הוא היה רופא מעולה. הלחם שלו היה מיוחד ונודע וטעים, וכולם היו מתים על הלחם שלו. והסיפור אומר שיום אחד הגיע פה להתארח איזה מישהו שבזמנו היה ברמת רחל או משהו,
וכששמו לחם על השולחן ועורך את הלחם, הוא אומר, בנימין, בנימין היה פה, עשה את הלחם הזה, הוא זיהה אותו לפי הריח של הלחם. זהו, אז זאת המאפייה, ואנחנו עכשיו הולכים לבית סירני עוד פעם, ושם שוב, וזה ניתן לנו הרצאה יפה על, על אינסו סירני. אני רק אומר, השנייה, לגבי ההשלמה של זה, מי שמחפש באינטרנט, אם יש פה גלישה עכשיו, אני לא יודע אם יש ווי-פיי, אז תחת, ביוטיוב, תחת שיר העמק, הגרסה המלאה, ולחפש, יש שם שני סרטונים, את זה שיעקב גרוס חתום עליו, אוקיי? ואז תראו את כל הסיפור של הבית שחסר וזה, והגרסה המלאה, ותראו את כרמל עומד בין 24 ושר את השיר עם ריאות גדולות מאוד. רק רגע, לפני שאנחנו נפים, אני רוצה, מי שרוצה יכול לעבור בצד השני ולקרוא את השלט הסבר של מאפייה. והוא לא יתרחק, זה ירזור למילה לשם. אנחנו חוזרים באותה דרך לבית סירי. טוב חברים, בקטע הזה... אני מסתכלת על החיים, לא על המתים. זה רוחה. שלום וברכה. מוישה קרויס? מת מזמן. אני עוד נכנסת להציל את כל הבערב על גסיון. טוב, חבר'ה, אנחנו כרגע רוצים לדבר טיפה על אחת הדמויות הכי סזגוניות בכלל בסצנה הארץ ישראלית. ובוודאי בגבעת ברנר, שזה מקום קטן, וכאשר הדמות הזאת הצטרפה אליהם, הם היו מה זה קטנטנים, אולי 25 איש, 30, כבני 20 ומשהו, והוא כבר היה מבוגר, אולי בשנה שנתיים יותר מהם, אבל בעל משפחה. על מי אנחנו מדברים? כמובן על זה שהבית הזה נושא את שמו, מרכז הקיבוץ, מונצח פה, מונצח בבית השני פה, שחובר אל הבית הראשון וגם הוא מונצח בשמו, ויש קיבוץ על שמו, ויש רחובות על שמו, וזהו כמובן אינסו, שם היה כתוב בעין, שמתם לב? כן, כי זה יידיש. כי זה בא מיידיש, למרות שהוא בכלל לא אשכנזי, הוא איטלקי, והוא גם לא ספרדי, כי משפחתו בכלל כנראה, לפי המסורת שלהם, נמצאת ברומא בערך מסוף ימי בית שני. כך שהוא למזלו לא זה, לא סובל לא מזה ולא מזה, נהנה מכל העולמות. ובכן, אינסו סירני שתרגם את שמו לחיים, והוא הדמות הכי סזגונית והכי מעניינת אולי שלדעתי, לדעתי האישית, צמחה כאן באזור, מעט מעט נתאר אותו. אני אתחיל בזה שמתוך הארכיון של גבעת ברנר, אצטט קטע קטנטן של כמה שורות, ששם אינסו מצאו את היומן, אינסו לקח אותו איתו מאיטליה לארץ ישראל, ולאחר שהוא מת, המשפחה העבירה את זה לארכיון של הקיבוץ. ושם... הוא הוצא להורג על ידי הנאצים. וזה הכל. נגיע לזה. בכל אופן, אני אקרא לכם קטע קטן מהיומן שלו על ימיו הצעירים, וכבר תראו את הפוטנציאל האדיר שכבר אז ראו שיש בדמות מסדר גודל של אינסו סירני, שהוא בוודאי, אם היה נשאר בחיים, היה אחד המנהיגים המשפיעים ביותר על תולדותינו, בין ברמה הפוליטית או אחרת. וככה, את היומן הזה עודדה אותו לכתוב הדמות המרכזית בחייו, וזאת האימא שלו, אלפונסה, שהיא עצמה קבורה גם כן פה, והיא גרה כאן בגבעת ברנר בסוף ימיה. אבל לא נקדים את המאוחר. מדובר, אם כך, על השנים, עדיין הצעירות של אינסו, אינסו נולד ב-1905 וב-1918 הוא הגיע למצוות. המשפחה שלו הייתה אומנם משפחה מתבוללת שישבה ברומא, אבל היה להם נקודה יהודית חזקה מאוד שבכיוון נכון התפרצה אצל אינסו והאחים שלו תוך כמה שנים והם הפכו להיות ליהודים חמים עד כדי כך שאח שלו היה ראש בני עקיבא של רומא. ועכשיו אני אקרא לכם מה אינסו מספר על בר המצווה שלו. איך זה להיות יהודי שנמצא בצומת בין יהדות, איטלקיות, לאומיות ואנושיות. להיות אדם של העולם. ב-29 במרס, במעמד, 1918, כן? במעמד ציבורי רב, התפללתי ערבית בבית הכנסת. הכל בסדר. רק בסוף, בעושה שלום האחרון, זייפתי קצת. ובבוקר קראתי את הפרשה, אפילו בלי שגיאה אחת. אחר כך קראתי את י"ג העיקרים, והרב בדרשתו ביקש ממני למלא בבגרותי עכשיו, בצורה אחידה והרמונית, זה היה ציפייה מכל יהודי שם ברומא, את חובותיי כאיטלקי, אזרח ויהודי. ובסיכומו של דבר, כשאני בודק את מצפוני, אני יכול לומר
כי 13 שנות חיי לא היו לגמרי לשווא. הם היו שנות עבודה רבה ומעט נחת, והרבה מלחמות, ובעיקר האחרונה, ואני מרגיש שהדרך לפניי עוד ארוכה. הוא כותב את זה ילד בן 13. מה הוא אומר על עצמו? שהוא בגיל 11. הוא אומר, האופי שלי נוטה לעצבנות. אני קצת רומנטי, טוב לב, אדיב וסוציאליסט. אבל גם אוהב בחורות, ילד בן 11. ואני מצווה למצבתי את הנוסח הבא. פה נקבר אנצו סרני, מטורף ואדיוט, אבל צדיק וישר. אז אתם מבינים אם יש לנו עסק, מדובר בדמות מאוד צבעונית, וכמובן גם מעצם צורת החיים שהוא חי, היה פה קונטרסט גדול שאנחנו לא יכולים בדיוק להכיל אותו ולהסביר אותו, והוא עשה אותו משהו. אנצו ואשתו בבית אסקרלי, עדה. מגיעים לארץ, יש שתי גרסאות פה בארכיון. אני נוטה לראשונה, אחת מדברת על 25, אחת מדברת על 27. הם באים לפה כזוג נשוי, אחרי שאנצו סיים דוקטורט בהצטיינות בהיסטוריה ברומא, על ספר יהודית, והוא מסיים את הדוקטורט ומחליט לממש ולעלות לארץ. בריף גדול עם ההורים, בסוף ההורים מסכימים והוא עולה לפה. הוא עולה כבר עם ילדה. הוא נשוי בערך שנה ויש לו כבר ילדה קטנה והיא חנה, הבחורה שלהם. עכשיו הם עולים לפה, הם מיד הולכים למי שאני לא, אין לי זמן עכשיו לחזור על כל הדברים, אבל אני מזכיר נשכחות, רק מי שיזכור, אולי, אני לא מאמין, אבל אולי ערד יזכור. הזכרנו בטיולים עוד ברחובות שמשכנו אותם אחר כך לנען, שיש דמות ארץ ישראלית שעל שמה יש בית חולים, ולכן ערד אולי יזכור, ושמו בלינסון. ובלינסון זה היה דמות ציונית שפעלה רבות באיטליה והייתה לו דירה באיטליה, ולכן הוא התקרב ליהדות איטליה האליטיסטית. כן, לא אמרתי שאבא של אנצו הוא מהאליטה היהודית של רומא ובכלל של היהדות איטליה, והוא הרופא האישי של מלך איטליה ויטוריו אמנואלה. כן, לא פחות מזה. אז כמובן בלינסון נמשך לאנשי רפואה ונוצר שם קשר גדול, שהזוג הצעיר, סרני, שימו לב, אני מקפיד לומר סרני, לדעתי זה השם הנכון ולא סירני, הוא גם מעיית איזה S-E-R-E-N-O-I, סרני, והם מגיעים לארץ, הם מתאכסנים אצלו בתל אביב בבית, בלינסון, ואז הוא מרים טלפונים להסתדרות ומקבלים צטלה, כן, השיטה עבדה כבר אז בשנת 25, הצטלה הוא דרך ארצפלד למישהו ברחובות, תשימו עליהם עין, תנו להם איפה לישון, תמצאו להם איזה פרנסה. ואז הזוג עובר לרחובות, והם מתיישבים, הם לא קשורים לקיבוץ, הם לא קשורים לקבוצה, הם מתיישבים ברחוב יעקב, בבית פרטי, ואנצו הסוציאליסט אומר, הגיע הזמן שאני עם הידיים הלבנות שלי אתחיל לעבוד עבודה פיזית, והוא הולך לעבוד בפרדסים. מסדרים לו ג'ובים, סילנסקי ואחרים, דוחפים לו ג'ובים, הכל דרך הצטלח האלה, ובינתיים יש לו אישה בבית, עדה, שדווקא אומרת שהיא נהנית מאוד ברחובות, מעניין, אחרי רומא, אני יודע, 25 עוד, אבל היא אומרת שהיא נהנית, ברחובות יש דרך אגב רחוב המיליונרים, יכול להיות ששם הם פעילו, וככה תוך פרק זמן לא ארוך, נולדת להם בת שנייה, והנה קופץ לנו שוב אותו אנצו ההומניסט, איש העולם הגדול, והוא שומע על החברים שלו ובא ואומר, אנחנו פה בארץ ישראל צריכים לפתח יחסים עם הערבים. ולכן אני הולך לקרוא לבת שלי בשם הגר. הגר, כי היא בעיניי סמל לקירוב הלבבות שאפשר לעשות עם הערבים. יש פה כמה נמלים. יש פה כמה? יש פה מיליונים. אין דבר, אין דבר. הם יאכלו אותי לעיניכם, כמו פירנות. טוב, וזה טרמיטים כנראה. ואיפה הייתי? כן. הבת שלו קוראים לה אגר. הבת שלו אגר. ואמרתי שהוא הומניסט, אז אני רוצה כבר לקפוץ מפה, הרי אי אפשר לתאר את תולדותיו בצורה מסודרת, ואני לא מתכוון לזה. אלא לבוא ולהגיד שהקו האופי הזה של יכולת לראות מערכות יחסים גדולות ולחשוב במונחים של גלגלים היסטוריים גדולים, ליווה אותו גם בהמשך. כאשר תוך פרק זמן קצר הוא כסוציאליסט מתחיל להתרועע עם אנשי הקבוצה, כך קראו להם, הקבוצה שישבה
ככל הנראה ברחוב, מאחורי בית העם, באזור ההוא של רחובות. מה? יושבת על הקן של הנמלים, לא כל כך כזה. יכול להיות שהיא נהנית מזה. את יושבת ממש על הנמלים, לא שומעים. נמלים, את יושבת עליהם. בית העם זה גם רחוב יעקב, בפינה של... כן, לא. נכון. חבר'ה, תנו לי להתקדם. אז הוא מתרועע איתם והם מחליטים, הוא ואשתו, כמה שזה מוזר, לממש את הסוציאליסטיות שלהם הפעם ולהצטרף לקבוצה הזאת. ותוך פרק זמן, בגלל המגנטיות של האישיות שלו, הקריזמה העצומה, היכולת האינטלקטואלית הגדולה, הוא כמובן הופך להיות מהמנהיגים. והפרוטוקולים מגלים שם סכסוכים, או יותר נכון, אי אחידות דעים על כל דבר. לך לתנהל אפילו 40 יהודים, 30 יהודים, זה בלתי אפשרי כמעט, והוא מנסה לעשות את הדברים האלה. נקפוץ עוד טיפה קדימה, אמרנו הומניסט גדול, ברגע שהם מצליחים להגיע הנה, שמענו מאבישי שיש עזרה לא קטנה מהמשפחה הגרעינית, דהיינו ההורים שלו והסביבה שלהם ברומא, עזרה כספית אמיתית לקבוצה הזאת, שהיא קבוצה חסרת יכולות כלכליות וגם אין לה מנופים פוליטיים משמעותיים. ולכן היא מתקשה להגיע למשבצת קרקע, היא מתקשה להגיע להגשמה. בשלב הראשון שאבא בא לבקר את אנצו ואשתו, בערך, ולא בערך אלא ב-1928, שהיא שנה מאוד חשובה בתולדות גבעת ונר, הם עדיין ברחובות, אבא בא עם צ'ק, בעקבות שיחות כמובן עם הבן, ומיד הולכים לארצפלד ושמים לו על השולחן 500 לירות ארץ ישראליות, לא אישית לכיס שלו, אלא למען הרעיון הציוני הזה. קנה להם אדמה כבר. תן לילד, להפסיק שהילד יעבוד בפרדסים סתם ברחובות, יעבוד למען הקיבוץ שהוא רוצה להקים. אבל זה לא עוזר, כמו שמעתי מאבישי, זה לא מספיק ה-500, אבל מתחיל להיות יחס יותר רציני מהמוסדות המיישבים כלפי אותה קבוצת צעירים שיושבת ברחובות, שהיא קבוצת הקיבוץ המאוחד, אין חרוד, לא פחות, זה כל השם הקצר שלהם. אוקיי. ותראו לכם מה זה להדריך כזה קהל מכובד, אני מנותק ולא שם לב ליומיום. עכשיו, ואז אמרנו, בכל זאת, כשהם מגיעים לפה, ולא אתאר כרגע את הפרטים, אולי אבישי יתאר את זה, בצורה לא צורה, בשלושה גלים, שלוש פעולות, הם עולים פה על הקרקע. בסופו של דבר, יחד עם, ביום המכריע האחרון, שהוא יום שישי, הם עולים יחד עם החבר'ה של נען, שאז עוד לא קראו להם כך, קראו להם הנוער העובד, או בפי אנשי גבעת ברנר, הנוער, בזלזול כזה, הם היו בני 18-19, הם מקבלים פה למטה, כמו שאבישי אמר, ונראה בהמשך את המקום, בקעת אדמה. מי משוטט כל הזמן בסביבה? אנצו סרני, אמרנו, הומניסט. הוא זה שיזרוק את הגשר לקשרים יומיומיים עם המקולת ששם צריך לקנות את דברי היומיום שהאקונומיסט, האקונומית צריכים ללכת ולא לסכן את עצמם ולחזור עם, ביצים ועם מה שצריך, וזה בזרנוגה. אנצו עושה את העבודה, אנצו נהיה חבר של המוכתר, אנצו חבר של כל המכירים אותו שם. האיטלקי הזה שבקושי יודע, כבר עברית אבל עוד ערבית, עוד מנטליות מים תיכונית שכזאת, מסתדר, אוהבים אותו, מעריכים אותו, והוא פורץ להם את הדרך לכיוון הזה. אנצו היה מזכיר הפנים של הקיבוץ, מזכיר החוץ של הקיבוץ, והגזבר. בשלושתם הוא התגלה כעושה להתאים, במיוחד בנושא התקציבי. בין אנצו לבין כסף יש מרחק גדול. אנצו נולד במשפחה עמידה מאוד, וכסף לא היה בשבילו אף פעם בעיה. פתאום הוא נקלע פה למקום שתקציב על קרי תרנגולת, מקורות הכנסה מינימליים, איך מאכילים פה 40-50 איש. אבל אנצו זה לא מפריע לו, אנצו נשאר עליז, אופטימי, וכשהוא רואה ברחובות שהוא עובר בזווית העין במכולת שהביאו קופסאות סרדינים, משהו, שהוא כאיטלקי נדלק על, על הדבר הזה, אז לא מעניין אותו הכסף, והוא מגיע לפה וקורא לכל החברים, בואו, יש ארוחת ערב חגיגית היום. מה הסיבה? אין סיבה. טוב לחיות. איטלקיות. עד כדי כך שאומרים עליו, אומר עליו חבר שרוצה לציין מי זה, אנצו הזה, שהיה גם מזכיר כזה, גם גזבר. הוא אומר עליו, הוא יהודי פיקח, אבל כליל, אופטימי, פזרן,
הוא הפוך מכל יהודי מזרח אירופה, משהו אחר, משכיל, אבל לא ממש שקול, שונה, נבדל, הוא איטלקי. זהו, אז האיש הזה היה צריך פה להיקלט בתוך כל הליטאים האלה והמזרח אירופאים האלה, והוא הצליח בזה, הם הצליחו לאהוב אותו ואת אשתו, שהם כבר גרים פה בבית קטן, מרומא והאחוזה שלהם, הם גרים פה בבית היחיד שיש לו גג, אבל אדם מספרת שאין תקרה. יש לזה בעיה? אמנון. עדה אומרת שאומנם היה גג בגלל הבנות, אז להם היה היחידים שהיה להם צריף, אבל הצריף לא הייתה תקרה. ומה היה בלילות? היא אומרת פחד, פחד אין אדיר. למה? מכיוון שכל הלילה אכברושים, מה שקראו אז, או אכברים, שההפרעה החקלאית לאזור שלא היה מטופל שנים, אתם יודעים מה זה עושה, מהשדות מתחילים להימלט מחרסמים בכמויות, הכל התרוצץ מתחת לגג, וכל הלילה חשדו, חששו שיקרה משהו לבנות, וככה עברו להם הלילות, במקום רומא זה מה שהם קיבלו, אבל היא אומרת, הייתי מאוד מאושרת. היא מספרת על אירוע אחד, הם היו גרים כאן, מכאן לרחובות, ברגל היה לוקח 45 דקות, רחובות ישבה במרכז, במרכז, בהרצל. לא היה משהו קרוב כמו היום, אזור גבעת הערבה והאהבה, וכל זה, כל זה לא היה רחובות עדיין, היה אזור חקלאי, או אזור ששייך, אבישה יודע יותר טוב, שייך אולי לפרדסים ערביים. יהודים. מה, היה יהודים? יהודים, אבל זה אזור חקלאי. כן, חקלאי. והיא צריכה לקחת ילדים, שתי בנות, שקיבלו מחלת עיניים פתאום. ואומרת לאחות פה בקיבוץ, אין מה לעשות, טיפול יומיומי בקופת חולים רחובות. אין אפשרות אחרת. ואז היא מספרת שהיא מפעילה את הקשרים והקסמים שלהם כאיטלקים, עם העגלון של המשק, והוא עם השתי פרדות לוקח את הבנות ואותה יום-יום לרחובות במשך כחודש לקבל את הטיפות בעיניים. והיא אומרת, אין לכם מושג בשבילי, במקום ללכת ברגל, הוא הציל אותי. היה לי קדילק ראשון בחיים, לא פחות מזה. אבל אני אספר לכם עוד סיפור קטנטן שקשור, זה בדרך הם היו צריכים לעבור דרך רצועת קרקע שרכש משה סמילנסקי. משה סמילנסקי היה איש שבאמת יש לו הרבה דברים טובים שהוא עשה למען ישראל, בטח ברחובות, בטח למען החקלאות, הוא זה שטבע את המילה, את האמרה עם חקלאות פה, מולדת פה, שעד היום הולכת עם החקלאים עם המלחמות על תעריף החלב המינימלי וכל הדברים האלה. אבל הוא כעס על אנשי גבעת ברנר, הוא לא אהב אותם, הוא רצה את הקרקעות האלה בחזונו, הם היו מיועדים, המשבצת קרקע כאן, לעובדי, לפועלים של רחובות, שהם יקבלו גם משקי עזר, להתחיל לרוץ על זה המודל. והם באו ולקחו לו את זה מתחת לאף עם ה-500 לירות האלה שהם הביאו מהאבא. אז מה הוא עשה? הוא רכש פס אדמה, תשמעו את הממזרות, פס אדמה, שחצה את דרך האפר שהוליכה מגבעת ברנר לרחובות, דרך שילר, ושם שני גדרות על הפס הזה של כמה עשרות מטרים רוחבו, זה הכל, שם גדרות ושם פשפשים ונעל את הפשפשים, את השערים האלה. פשפשים. פשפשים. ואז זהו, אי אפשר לנוע ישר לרחובות, או דרך זרנוגה בלב הכפר, או דרך הפרדסים, או דרך התחננות לסמילנסקי, תפתח לנו משה, תפתח לנו דוד משה. ככה הוא קרא לעצמך. אפשר לפריע לך שנייה. שנייה אחת, תפריע לך פה. עניין הפשפשים, זה סיפור שרציתי באמת לספר אותו. סמילנסקי, בימים הראשונים לא היה מים בשרצות הבאר, לא היה מים בגבעת ברנר. היו מקבלים, קונים מים מפרדס. זה סלווינסון ברחובות, אבל המים היו מגיעים דרך קבוצת שילר, בקצה קבוצת שילר היה ברז שממנו הם היו צריכים להוביל את המים בג'ריקנים. ואז בא אדון משה סמילנסקי, גידר את החלקה שלו, אבל הוא לא יכול לגמרי למנוע את המעבר, אז הוא יצר שם שערים, כמו שהוא קרא להם פשפשים, אבל באחד מהם הוא עשה כזה, כמו שיש בגדרות לבקר, שאתה צריך לעשות אס כזה בשביל לעבור. ככה שחמור לא יכול היה לעבור, כי את המים הם היו
מביאים עם חבור, עם שני ג'ריקנים על הגב, שניים או ארבעה ג'ריקנים. והיה להם כזה חמור נחמד לגבעת ברנר, היו מגיעים לפשפש, אז הם מורידים את הקווים, הוא היה מצליח איכשהו להתפתל לעבור, שמים לו את הקדים והולכים. החמור הקרובת. זה הסיפור, תמשיך. אז זה מביא אותנו, לאיפה הולכים המים? לכל מה שצריך למשק. חוץ מחקלאות שאי אפשר בקדים כאלה, בפחים, להשקות. אבל למשל להתקלח. אני כל הזמן רוצה להדגיש את הנפילה מרומא, מהאחוזה לפה. אני עדיין מתמקד במשפחה הזאת, כמובן כולם סובלים. כולם סובלים. אבל מזרח אירופה הם רגילים לסבול. אני יודע את זה מהוריי. מה? אבל מה עם אותם איטלקים, אריסטוקרטים? מה איתם? איך הם היו מתקלחים? היו מביאים את המים בפחים האלה ויצרו לעצמם מקלחת כללית לכולם. זה לא היה רק דווקא של משפחת סרני. יצרו פשוט עם בדים, יצרו מין תא כזה שבו היו ארבע מוטות, ארבע כלונסאות, שעליהם מתחו איזה שהם יריעות, והיו צריכים כל אחד להביא לעצמו מים, לצאת דרך הפשפשים עם החמור הזה, ולסחוב את הפחים חזרה, ולשפוך על עצמו איכשהו בפנים, וככה לגדל שתי בנות באווירה הזאת. זה היה מאוד מאוד קשה. האלף לירות סטרלינג האלה. רגע, רק להם היו ילדים? השאר לא היו ילדים? בשלב הראשון רק להם. מדובר על שנת... אני עדיין משפר על השנה הראשונה, 28. זה לקראת החורף כבר. ואז נולדת הבת השנייה. וכיוון שסרני הוא הגזבר, הוא אומר לאדה, אני לא יכול לבוא איתך, תלכי לבלינסון, הוא ידאג לך לכל הלידה במקום ראוי, קפלן עוד לא היה, והוא ידאג לך לכל מה שצריך, ואני גזבר, אני זקוקים לי פה כל יום, אני לא יכול לבוא איתך. והוא שלח אותה עם החמור הזה. היא מגיעה לתל אביב, לבית שבלינסון, ואז אוחזים בה הצירים, והיא בסופו של דבר יולדת את הבת השנייה שהיא הבת הגר. בשנת 1930 גלשה גבעת ברנר נבח מעבר למצב שהם היו תמיד מסכנים כלכלית, להיות באמת מסכנים. זאת אומרת, היה משבר עצום, גם אבישי כבר הזכיר את זה. וכיוון שסרני היה הגזבר, כמו שאמרתי, זה היה בשבילו עת חירום, והוא נשאר כל רגע כאן כדי לנסות לפתור את העניין. בסוף מה בא הפתרון? כמו שהילדים שלנו עושים. אני כנראה צלצל לאבא או בשביל שלח מכתב, אנחנו צריכים כסף. אבא צריכים כסף. הוא כבר נתן לו בעבר את ה-500 לירות ארץ ישראליות. עכשיו הוא היה צריך סכום משמעותי. גם לקנות פה עוד אדמה, וגם לחלץ מכל הדפיציטים הענקיים האלה, שהסרדינים וכל הדברים, ההשתוללויות שלו גם לא עזרו לסגור אותם. אז מספרת עדה, רק נולדה הגר, היא לא חוזרת לברנר. אנצו שולח אותה, הוא יודע כנראה שנכדים קטנים, בטח בני ימים, מהלכים קסמים על סבא וסבתא. אז הוא שולח אותה עם התינוקת ועם הבת לרכבת, איך שהיא יוצאת מבית היולדות. היא עולה לרכבת, חוצה את כל מדבר סיני לפורצאית, עולה על האונייה לרומא, ומתאכסנת למשך תקופה מסוימת אצל ההורים של אנצו. וחוזרת עם 1,000 לירות סטרלינג ביד, ובארכיון שפה כתוב שהיה ויכוחים מי ייקח אותם לתל אביב, על מי אפשר לסמוך, ובאיזה בנק בתל אביב יפקידו את הכסף כדי שזה יעבור לארצפלד. אבל לא ניכנס לפרטי פרטים האלה. ולסיום פה, בעניין הזה, דרך אגב, אנצו לא נבהל במיוחד מדפיצידים. אמרתי שהוא היה טיפוס אופטימי, והוא בא ואמר מה שאיפה יונה, מה שיונה תמיד אומר שהקיבוצים אומרים. מה שהוא אמר, מה שחשוב זה הדרך. צריך להתקדם. אל תסתכלו יותר מדי בעניין הכסף. הכסף יסתדר. קדימה, לצעוד, לקנות, לעשות, לבנות. דפיציטים, בעיה של המוסדות. אנחנו נסתדר. ב-1930, עד אז קראו למקום הזה השטח או הנקודה, או קבוצת הקיבוץ המאוחד. אנצו בא ואמר, מלאו 10 שנים לרצח ברנר, הגיע הזמן שאנחנו, לגאווה המקומית שלנו והעצמית שלנו, נחקר לעצמנו בשם, אנחנו קיבוץ גבעת ברנר. וכך היה, מה שאנצו רצה בדרך כלל עבר בהחלטות. ונקפוץ קדימה טיפה לקראת סוף שנות ה-30. אנצו יש לו חזון, כמו שאבישי הזכיר, הקיבוץ הזה עובר תגבורים של כוח אדם.
כי מתוך 30-40 איש אי אפשר להיות קיבוץ. בטח לא קיבוץ גדול כמו שגבעת ברנר התגלגל להיות. אז אינסו חושב כל הזמן על עתודות כוח אדם מחוץ לארץ. איך להביא אותם לפה? הוא נוסע בלי סוף בעולם. אינסו לא נמצא כמעט בכלל בגבעת ברנר. יש לו יומן נסיעות מתפקע. איפה הוא לא היה? בכל אירופה, במיוחד בגרמניה, חודשים ארוכים, ברוסיה, בליטה, ארצות הברית, כל מקום הוא היה. כל מקום, הלך לדבר עם יהודים, ברוב המקומות לא בהצלחה גדולה, לא הביא אותם לארץ, אבל חלק מהמקומות הוא הצליח במידה מסוימת. למשל, ב-1938 הוא ועדה עושים מהפכות שהמטבח של המשק הזה יהפוך להיות מטבח כשר. למה? הוא הבטיח לחברים שלו מרומא, צעירים ממנו בעצם, שאם הם יעלו לארץ והם יצטרפו פה לקיבוץ, אז יהיה להם פה אוכל כשר. והוא אכן, הקיבוץ מסתדר עם הדבר הזה, ובאה לפה קבוצה של 20 איש איטלקיים. כעבור זמן מסוים הוא מצליח לגייס באמת אנשים מגרמניה. כולנו מכירים את השיר של הנור העובד ולומד, חולצה כחולה, אין? והיא עולה. היא עולה על כל הדעים. לא, לא שומר צעיר. הנור העובד ולומד, עם השרוך האדום, הנור, דווקא השומר הצעיר שרוך לבן, והנור העובד זה אדום. מאיפה הדגם הזה יגיע לארץ? מסתבר שמגבעת ברנר. ומי הביא את אלה גבעת ברנר? הגרמנים האלה, שעלו מגרמניה לפה, צעירים מאוד, היו אנשים נפלאים שעברו הכשרה מאוד קשה בגרמניה, בתנאים מאוד קשים כדי לחסן אותם לארץ ישראל. הם התאימו כמו, הם היו אנשים שהצילו את המקום הזה. אנשי עבודה, בעלי השכלה, חכמים, ואנשי עבודה, אמרתי עבודה, עבודה ועבודה ועבודה. הם הצילו, והם מתנועת הנוער שלהם, שהציונית, מגרמניה, הביאו את החולצה הכחולה הזאת, שנדבקה אחר כך לנוער העובד תוך פרק זמן של 10 שנים, משהו כזה. ב-39 המצב באיטליה גרוע מאוד. אינסו לא מפסיק לנסוע לשם. דרך אגב, הוא מאוד אהב חגים לעשות שם, לא בקיבוץ. תראו איזה קיבוץ מגזה, ולא זורקים אותו. אין ראש השנה אחד שהוא ועדה והילדים לא מבלים אצל ההורים ברומא. גם פסח. לא יודע מי שילם לו את הנסיעות, אבל זה קורה. והוא רואה שהמצב באיטליה עם הפשיזם, הוא מומחה לפשיזם דרך אגב. זה לא הקיבוץ. הוא מומחה לפשיזם. והוא יודע שהמצב הולך להיות בכי רע, והוא מצליח להוציא את ההורים שלו בסוף מרומא. ב-39 הם באים לפה, והם ישבו בבית שאבישי ידבר עליו, הוא יראה אותו אחר כך בית רוקס. ושם האבא ימות בשנת, שהוא בן 73, בשנת 43. בתוך זה. ואינסו אין מאושר ממנו. אלפונסה, אימא שלו, הראש של החמולה, יושבת פה, בגבעת ברנר, ליד הבית שלו. החלום שלו להקים מושבה איטלקית פה. יש עוד איזה 20-30 חבר'ה איטלקים פה מסביב. מתגשם. הוא מאושר באדם, והוא נמצא פה יותר מאשר נוסע לחוץ לארץ. על ההמשך שלו נסיים אולי בבית הקברות, כל העניין הצניחה וכדומה, וההגעה שלו לא עלינו לדחאו, ששם הוא סיים את חייו, ב-44 נשמע בהמשך. אז תודה רבה. טוב, אנחנו בקוצר זמן רציני. אני נאלץ לשנות קצת את המסלול. כמו שאמר רובן, יש פה איזה בית שאני אדבר עליו, או אראה אותו. בוקס, יש פה שלושה בתים, בגבעת ברנר ישנם שלושה בתים פרטיים של אנשים שקנו חלקות בתוך הקיבוץ. והקימו להם פה משקים, חיו בתוך הקיבוץ, אבל באופן פרטי. התכוונו לגשת לאחד מהם, וגם ליד השובח יש אחד, אנחנו נסתפק בהוא של השובח. בקיצור, ישנו בית טננבאום פה בהמשך הכביש, ישנה בית רוקח, ליד בית חרושת, רוקס, ליד בית חרושת רימון, שמשפחת סירני גרה שם, ובית זקס ליד השובח, שאותו אנחנו נראה ושם נאריך, וחוסר זמן אנחנו מקצרים ונחתוך עכשיו פה. אז בבקשה. אלה, פה לא היה כלום. זאת אומרת, המשק החקלאי עבר לשם באיזשהו שלב, אבל כל המגורים פה לא היו. מה שמעניין פה, אני מבקש שכולם יגשו לראות, על הקיר יש כתובת חקוקה באבן. אני אקריא עכשיו, אני מבקש גם מי שלא הגיע להקשיב לנוסח שכתוב על האבן. ככה כתוב: באר מים חיים הקדישו יהודי איטליה, באר מים חיים הקדישו יהודי איטליה לשמו היקר של כורש גלם,
שהיה בחייו סמל מזהיר לחיים מוקדשים לתחיית ישראל בשם השם. נפטר בן 27 שנה. צעיר. נקודה. נוצב על ידי הקרן הקיימת לישראל ביום כ"א אדר תרפ"א. למה דגם? יש א' אחרי הלמ"ד. ב-1931. ממש כתוב. תרפ"א זה 31. טוב, רבותיי. תרצה. אנחנו לא נתקף פה יותר. עוד פעם, זו הבאר הראשונה בגבעת ברנר. נכתבו אחר כך עוד איזה 5 או 6 בארות. חלקם עובדות עד היום, חלקם בתוך בקרבת היישוב, חלקם בשטחים היותר מרוחקים. זהו, גם יש מספר בריכות מים. אנחנו ראינו את הבריכה למעלה על יד הבצירני. התכוונו להגיע לבית טננבאום, שהיה בית פרטי כזכור, לידו בית הספר. ושם אמרתי שהיו צריכים לפתור את בעיית המים לבית ספר, אז בנו עוד מגדל מים ליד בית טננבאום, שהיה יותר גבוה מהבית ספר. ונפתרה הבעיה. בריכה נוספת ישנה כאן, אנחנו נעבור לידה תכף. זהו, אנחנו ממשיכים, אנחנו ממשיכים לאבן שהציבו באנשי גבעת ברנר, אבן מראה מקום לנקודת היישוב הראשונה. בואו אחר.